שלום חברים וברוכים הבאים להדרכה על המאסטר קלאס על איך מייצרים את האלף שקל הראשונים שלנו באינטרנט. אז אני הולך ממש לגשת לעניין, אני לא הולך לחפור לכם, אתם הולכים לקבל כאן מידע מאוד מאוד פרקטי, שבעצם תראו את מפת הדרכים לאלף שקל הראשונים, ואני אגיד לכם משהו, האלף שקל הראשונים הם הכי קלים והכי קשים, אוקיי? כי הפעולות שצריך לעשות בשביל להשיג את האלף שקל הראשונים הן לא קשות. אבל מה שקשה זה ליצור את המומנטום, אוקיי? מה שקשה זה לכוון את הראש שלך לרעיון הזה שאתה הולך להכניס כסף מהאינטרנט, ולא, איך אני אקרא לזה, ככה לא להתבאס מלשמוע לא. כי הרבה פעמים אנחנו שומעים לא וזה מוריד אותנו. ואחרי ששמענו אפילו 100 לא, כששמענו את הכן הראשון הזה, זה באמת באמת כיף, אוקיי? אז לפני שאני אתחיל, אני רוצה להגיד לכם, לא לוותר עד שאתם שומעים את הכן, עד שאתם מייצרים את האלף שקל הראשונים שלכם, כי משם זה באמת סוג של, כאילו, אם גיליתם שאתם יכולים לייצר אלף שקל מבלי לצאת מהבית, אתם גם תגלו שאתם יכולים לייצר 10,000 שקל ו-30 אלף שקל ו-100 אלף שקל ומיליון שקל, כי למדתם פה קישור שאפשר לשכפל אותו. אז אם עשיתם 1,000 שקל, אתם יכולים לעשות גם הרבה יותר. כמובן שכל סכום שאתם עושים, יש את האתגרים שלו. לייצר 1,000 שקל זה כמו, לא כמו לייצר 100,000 שקל, זה משחק שונה לגמרי. אבל מה שאני אומר, שזה גם קל וגם קשה, אוקיי? קל בגלל הפעולות, קשה בגלל הראש שלנו שילחם איתנו תמיד, אוקיי? אז אחרי שסיימתי את ההקדמה הזאת, ואני באמת מקווה שלקחתם מזה משהו כבר עכשיו, מה אנחנו רוצים למכור? אני לא יודע אם צפיתם באחת הדרכות שלי, אבל בעצם הדרך הכי טובה לעשות כסף היום באינטרנט היא למכור שירותים, וזה שירותים דיגיטליים בעיקר לבעלי עסקים, אוקיי? אני לא הולך להיכנס יותר מדי ללמה, כי יש את זה בדרכות אחרות שלי. באופן כללי, האחוז רווח פה הוא מאוד מאוד גבוה, זאת אומרת, אם בעסק אחר אתם מכניסים 100 שקל ומושכים בסוף לבנק 5 או 10 שקל, פה אתם מכניסים 100 שקל ומושכים לבנק 70 או 80, אוקיי? אז האחוז רווח פה הוא מאוד מאוד גבוה. אין פה סיכון, לא צריך להשקיע כסף בהתחלה. וזה עסק שמלמד אתכם הרבה דברים על העתיד. אתם יכולים לקחת את המידע ואת הכלים ואת המיומנויות שאתם רוכשים בעסק הזה, עסק של שירות לעסקים. ואתם יכולים לפתוח עסק אחר אחרי זה. זאת אומרת שאתם יכולים לקחת את זה ולפתוח עסק של יוגה. יש לכם פשן ליוגה, אתם אחרי זה תדעו איך לשווק את העסק של היוגה שלכם, אוקיי? ובגלל זה אני תמיד מדבר על שיווק, שזה סקיל מטורף. כשאתם יודעים שיווק, אתם יודעים לעשות כסף, אוקיי? ואני אדבר פה גם על מגוון השירותים שאפשר לתת ועל מה אני ממליץ. אז אני מקווה ששכנעתי אתכם, למרות שהמטרה שלי היא לא לשכנע אתכם, היא פשוט להגיד לכם מה אני מכיר. אבל זאת הדרך הכי טובה לעשות כסף היום באינטרנט, חד משמעית, אוקיי? אין ויכוח פה. אז מה מגוון השירותים שבדרך כלל אנחנו מציעים לבעלי עסקים? יש לנו פרסום ממומן בפייסבוק ובאינסטגרם, פרסום ממומן בגוגל, זה בעצם השירותים הראשיים. אני צריך להוסיף לפה גם פרסום אורגני, אוקיי? פרסום אורגני. יש לנו בניית אתרים ודפי נחיתה, יש לנו עריכת וידאו, עיצוב גרפי, קופי רייטינג, שזה בעצם כתיבה שיווקית, פרסום אורגני, זה יכול להיות ברשתות החברתיות, זה יכול להיות SEO, שזה בעצם קידום אתרים, אוקיי? ואלו רוב השירותים שבדרך כלל מציעים לבעלי עסקים, שירותים דיגיטליים. עכשיו, ממה שאני מכיר, אוקיי, סליחה, מגרד לי קצת האף, לא יודע מה קורה פה. מה שאני מכיר, השירות הכי טוב, אני יצא לי להתנסות בכמעט הכל. השירות הכי טוב זה פרסום ממומן בפייסבוק ובאינסטגרם. זאת אומרת שאתם מייצרים להם את המודעות, אתם גודבים להם את המודעות, ואתם בעצם עושים להם את הממומן. זאת אומרת שהם משלמים תקציב פרסום למדיה, לפייסבוק ולאינסטגרם, ואתם הם אלה שכותבים להם את המודעות, מטרגטים את המודעות, מנהלים להם את הפרסום הממומן. למה זה השירות הכי טוב? בגלל העיקרון הזה שנקרא, האם זה שווה את האנרגיה ואת הזמן שלי לעומת דברים אחרים, אוקיי? אז בשירות הזה אתם משקיעים הכי פחות זמן ומקבלים הכי הרבה כסף. לקוח משלם לכם כל חודש, זאת אומרת שלקוח יכול להיות שווה לכם 12,000 ויותר בשנה, וזה הכי קל ופשוט ללמידה.
שאר השיטות, שזה בניית אתרים וכל הדברים האלה, זה פחות רווחי, אתם עובדים יותר, מקבלים פחות, פשוט אתם עובדים יותר ומקבלים פחות, ואתם צריכים הרבה פעמים לרדוף אחרי לקוחות חדשים, כשפה אנשים משלמים לכם כל חודש על קצת עבודה, שמייצרת גם להם הרבה תוצאות, אוקיי? אז בשביל להביא את הלקוח הראשון בדיגיטל, אנחנו רוצים או לעבוד בחינם לתקופה קצרה, או לשבור את המחירים של השוק. זאת הדרך להיכנס לשוק שיש בו כבר מתחרים. מי שיגיד לכם אחרת, הוא כנראה לא יודע על מה הוא מדבר. אתם לא יכולים עכשיו להיכנס, להגיד, אני סוכנות דיגיטל, אני נותן שירות לבעלי עסקים, לוקח יותר מכולם. כשאין לכם ניסיון בעסקים, אפילו לא מכרתם שום עסקה. צריך להיכנס לזה לאט לאט, אוקיי? בגלל זה אנחנו רוצים או לעבוד בחינם, או לעבוד במחיר שהוא ממש ממש משתלם לבעל העסק שאתם עובדים איתו. אוקיי? אז השיטה שעזרה לי לבנות את הסוכנות שלי למעל 30, מעל ל-30 לקוחות שמשלמים לי קבוע כל חודש, היא שבוע חינם. בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מוצאים את בעלי העסקים האלה, מנהלים להם את הפרסום הממומן למשך שבוע, הם מקבלים מזה לקוחות, וממשיכים איתנו כי הם רוצים עוד לקוחות, ואז יש פה win-win, אוקיי? הוא לא משלם לפני שהוא רואה תוצאות, הוא כן משלם את התקציב פרסום שהוא מינימלי, אבל הוא לא משלם לי, ואז הוא מבסוט, הוא רואה תוצאות, והוא ממשיך איתי, אוקיי? אז בשביל לעשות את זה, אנחנו קודם צריכים שאנשים יגידו לנו כן, צריכים לקוחות פוטנציאליים שיגידו לנו כן. ואת זה אנחנו עושים בעזרת שתי שיטות. השיטה הראשונה היא לכתוב פוסט בקבוצות פייסבוק של בעלי עסקים שאומר שבעצם למדתם פרסום בפייסבוק ואתם רוצים להביא לאנשים תוצאות לפני שאתם גובים כסף, ואז אתם בעצם מציעים את השבוע החינם הזה. השיטה השנייה היא פנייה ישירה לבעלי עסקים דרך מאגרים כמו זאפ ובזק. אז אם יש לנו קבוצות פייסבוק לצורך העניין, יש לנו את החשדניסטים, שזאת קבוצה די גדולה שאתם יכולים לפרסם פה. יש כאן מלא בעלי עסקים. אני מראה לכם את הקבוצה. ואתם יכולים פשוט לעשות חיפוש, אוקיי? אתם יכולים לעשות חיפוש של בעלי עסקים, ואז לעשות communities, groups, קבוצות. ואתם רואים פה מלא מלא קבוצות ובעלי עסקים שרק מחכים שמישהו באמת יעשה עבודה טובה ויעזור להם בפרסום, אוקיי? אז זה מה שאתם עושים. אתם אחרי זה יכולים ללכת לזאפ ובזק, אוקיי? אתם הולכים לזאפ ובזק, ואתם מחפשים את הנישות שאתם רוצים לעבוד איתם. אז אם זה מאמני כושר, אתם יכולים ממש לחפש בזאפ ובזק מאמן כושר, זה בזק, וזה זאפ. יש לנו כאן מאגרים של עשרות אלפי בעלי עסקים, שפשוט אתם צריכים ללחוץ על אחד מהם. זה יראה לכם את האינסטגרם שלו, לפעמים את הטלפון שלו, לפעמים את המייל שלו. ואז בעצם אנחנו רוצים לשלוח להם הודעה, לכתוב להם, היי, ראיתי את העסק שלך, אני בדיוק סיימתי ללמוד פרסום בפייסבוק ואני מחפש 5 בעלי עסקים להביא להם תוצאות, אז אני רוצה לעזור לך, אוקיי? ואז הם פשוט יגידו לכם, כן, כמובן שזה עניין של מספרים, אוקיי? אם אתם פונים ל-100 אנשים, ולא יודע מה, 10 אומרים לכם כן, ובסוף אתם סוגרים לקוח אחד שמשלם לכם 1,000 שקל, זה מעולה. אז חשוב להבין שזה עניין של מספרים, אתם תקבלו הרבה לא, ואתם תקבלו הרבה כן, אם אתם שולחים הרבה הודעות, ומפרסמים הרבה פוסטים. בסוף זה עניין של מספרים, באופן כללי, ביזנס, עסקים, זה עניין של מספרים, אוקיי? לא רק בדבר הזה שאני מראה עכשיו, אלא באופן כללי, חשוב להבין את המספרים. אז זה מה שאנחנו עושים, אנחנו כותבים פוסטים בקבוצות שבעלי עסקים נמצאים בהם, אנחנו פונים אליהם דרך מאגרים כמו זאפ ובזק, אנחנו מציעים להם את השבוע החינם הזה, ואנחנו נותנים להם את השירות, אוקיי? אז מה השלב הבא? השלב הבא זה השיחות עם בעלי העסקים. אז חלק מבעלי העסקים יגידו לכם כן, ואתם צריכים להסביר להם דבר מאוד פשוט, אתם תנהלו להם את הפרסום הממומן במשך שבוע, בחינם. הם רק ישלמו את תקציב הפרסום, זאת אומרת שהם לא משלמים עבור השירות. אתם עושים להם את המודעות, כותבים להם את המודעות, מעצבים להם את המודעות. זה לוקח קצת מאוד זמן בשיטה שלי. ואחרי זה, אם הם ירצו להמשיך, הם יכולים. ואם לא, גם הכל טוב. אבל מה שאתם רוצים, גם מי שלא המשיך, ויהיו כאלה שלא ימשיכו, אם הוא מרוצה, אתם רוצים שהוא יקליט עבורכם וידאו המלצה, או שיכתוב לכם בדף הפייסבוק, ואז אתם יכולים לקחת את ההמלצה שלו
ולהשתמש בזה בשיווק שלכם. וזה חזק מאוד, זה ממש ממש עוצמתי, זה גם מה שיעזור לכם להביא לקוחות בהמשך. המלצות, עדויות, זה החלק הכי חזק בשיווק, אוקיי? אז אחרי שעשיתם איתם את התהליך, נתתם להם את השבוע החינם הזה, והם קיבלו תוצאות, אוקיי? אתם עושים איתם שיחת טלפון, בעצם שואלים אותם, היי, עם כמה אנשים דיברת, כמה אנשים סגרת, מעולה, קיבלת תוצאות. ואז אתם מסבירים להם את התהליך עבודה החודשי איתכם, שמשלמים לכם כל חודש, ואת תקציב הפרסום לפייסבוק ואינסטגרם כל חודש. ואם הם אנשים נורמליים והם קיבלו תוצאות והם מרוצים והם הכניסו מזה כסף, אין סיבה שהם לא יסגרו איתכם, אוקיי? יהיו כאלה שלא יסגרו ויהיו כאלה שיסגרו, בסוף זה עניין של מספרים. והסגירה אמורה להיות מאוד קלה, כי הם כבר קיבלו תוצאות וסומכים עליכם. הסכומים שלוקחים עבור השירות הזה בדרך כלל נעים בין 1,000 ל-2,000 שקל בחודש. זה כמובן תלוי מאוד בבעלי העסקים ובסוג שלהם ובכמות העבודה שאתם עושים. אבל באופן כללי זה התהליך. אתם הולכים לאנשים, מציעים להם שבוע חינם, נותנים להם תוצאות, סוגרים אותם, וככה אפשר לבנות עסק מאוד יפה. אפשר ככה להביא את הלקוחות הראשונים שלכם ולהיכנס למומנטום מאוד מאוד חיובי. אז אני מקווה שנהניתם בהדרכה הזאת, שקיבלתם כאן ערך. אז אם אתם רוצים ללמוד עוד על המודל הזה של סוכנות פרסום, יש כאן גם לינק למטה להדרכה שלי, להדרכה נוספת, שאתם יכולים ככה לצפות, לראות אם זה משהו שמתאים לכם, ואולי באמת להיכנס לתוכנית המלאה שלנו. אז זה הכל, ותנו בראש.